Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly creeping left its seeds while I was sleeping. And the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked narrow streets of cobblestone. שלום, הגעתם לנמל התעופה בן גוריון. לעברית, הקישו 1. For English, press 2. For information on departures, press 1. For information on arrivals, press 2. Please enter the flight number and then press pound. Flight number CO84 is on schedule to arrive at 2:30 this afternoon. Good morning, Penny. Morning. Wait, aren't your parents arriving today? Yeah. I thought you wanted to see them. I do, but I know they're here just to convince me to go back. So just tell them that you're happy. Wouldn't that be enough? Come on. We'll get you ready. You weren't planning on wearing that to the airport, were you? Woke up and wish that I was dead. With an aching in my head, I lay motionless in all of you. תביא, אני אעשה את זה. כרטיס אשראי? מה? את מתכוונת לשלם איכשהו, לא? כרטיס אשראי. מה המספר תעודת זהות? 3, 2, 4, 7, 2, 9, 8, 7, 0. לקח זמן, אה? כמה את רוצה למלא? טנק מלא. פי? פתחנו מלחמה? לא משנה. תגידי, אז לאן את נוסעת? לאסוף את ההורים שלי. כן, וזה בארץ. אני נוסעת לבן גוריון. בן גוריון? וואי, מעולה לי. אפשר לבוא? וואי, תודה, רק רגע, אני רק מביא את הדברים שלי. Twisting my stomach into knots that my tongue מה זה? את צוחקת עליי? את לא יודעת מה זה פויקר? כמה זמן את בארץ? עליתי לפני שנה וחצי. שנה וחצי את פה ואת לא יודעת מה זה פויקר? עם מי את מסתובבת? עם חברים שלי? בטח חבורה של אמריקאים. הלו אחי, מה קורה? אני בדרך בדיוק תפסתי טרמפ עם איזה אמריקאי. לא, זה סבבה, אני יכול לדבר. בכלל לא מדברת עברית. שנייה, אני לא שומע אותך. כן, עכשיו אני שומע. בקצב הזה נגיע מינימום תוך שעה וחצי. אני מקווה שעניינים יתחילו לזוז פה. טוב, יאללה, נדבר. ביי. חבר שלי אומר לי להיות מנומס. שונא להיות מנומס. טוב שאת זורמת.
מה רע בנימוסים? יש נימוסים ויש נימוסים. פה בארץ זה לעזור. אבל נגיד באמריקה, מישהו יעזר לך כמו שאני עזרתי עם הדלק, אה? מרוב נימוסים כל אחד תקוע בתוך התחת של עצמו. צודק, מה הייתי עושה בלעדיך? תעצרי פה רגע בצד. למה? אני קצת בלחץ. נו, אני חייב להשתין, בדיוק דקה. Leaving for the airport soon. I mean, we'll probably be back home as soon as we've gotten to the car knowing Dad. He always forgets everything. Remember that time when we went to Spain and he didn't bring any underwear along? Wait, you weren't there with us. Never mind. What? Hold on a sec. George, don't forget your underwear! Anyway, we're looking forward to seeing you. וואו, אמא שלך, שתהיה בריאה. עכשיו אני מבין למה ברחת לארץ. זאת אמא שלי. כן, את זה הבנתי לבד. לא, תמשיכי ישר. אתה בטוח? אני מכיר את הארץ קצת יותר טוב ממך, לא? אבל זאת לא הדרך, מהר אני צריכה להגיע. אמרתי לך, זה יחסוך לנו חצי מהזמן. אוקיי. מה זה? איפה אנחנו? אתה לא יודע? תרגי, זה בסדר. הכביש הזה לא נראה לי כל כך בטוח. זה בסדר, זה רק נראה מפחיד. עוד מעט אמורה להיות פה איזה פנייה לכביש קצת יותר נורמלי. השאלה זה איפה הפנייה הזאת? הנה, שמה! למה עשית את זה? תרגי, סתם רציתי להביא אווירה קלילה לאוטו. מה את עושה? מאיפה את נוסעת? לימין! I can't believe it. Just can't believe it. Why did you even tell me to go this way? Just get out of my car. מה את רוצה ממני? איך לא ראית את הדוקרנים האלה? ומי... אתה חוצפן! אתה פשוט נכנס לאוטו שלי, לא שאלת. Just get out! Just get out! תקשיבי, אני ממש מצטער. מתי ההורים שלך מגיעים? 2:30. ויש לך 2 גלגלים רזרבים? לא. אבל אחד יש. כן. טוב, שנייה. שמולי! מה קרה? אהלן, שמוליק, מה נשמע? בסדר, מה שמעתי? בלגן? פנצ'ר? כן, הרכב התפנצ'ר, היה בעיות וזה... שינה הרכב. תכיר, שמוליק, זאת... איך קוראים לך? פני. זה שמוליק, חבר טוב של אבא שלי, הוא גר באזור פה, הוא יעזור לנו לתקן את הרכב. אמרתי, יש בלגן, פנצ'ר בגלגל, בדרך לבן גוריון, למערים. 2 גלגלים. לא נורא, בחורה נראית על הכיפק. נשימי עמוק 2 דקות והכל יהיה בסדר. תסמכי על שמוליק.
לך דיסק ואת אוהבת עברית אולי שם? רגע, מה עם זה? לא. לא. אין כניסה. מה זה שם? לא, אי אפשר. מה זה? לא, אין. וואי, הכל מלא פה. פני, אולי תתני לי את ההגה ואת תלכי לראות את ההורים שלך. לא, זה בסדר. פני, שמחי עליי. אל תדאגי. לכי תראי אותם ואני אחנה. טוב, תודה. In a field outside of town, we could always be alone. Carry a blanket, maybe a basket. פני, המפתחות שלך. תודה. טוב. לא שכחת משהו? אוש, הפויקה. טוב, יודעת מה? קחי אותו. תעשי פויקה עם ההורים שלך או משהו.